השבוע בסדר חברתי. השכר הממוצע במשק, תמונה מטעה של מערכת השכר בישראל. השכר הממוצע ירד ברבעון השלישי של השנה. שישה מפוטרים על התארגנות עובדים פלסטינים במפעל במעלה אדומים. احنا جينا على الشغل 6 عمال الصبح حكينا نروح اروح بدون اسابع يعني هم متكشين لاكل ومتبايشين لخيخ على يدر يقولت تتطبل بشينايم بجيل الذهب انت بתוך الحفره من السلت حبوت شلو يرؤوا لك شتاب لشينايم انتفاضه الامنوت فستيفال تربوت ومخاء نגד الكيبوش بلب تل ابيب סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. לצד המחאה החברתית נגד התקציב והגזירות הכלכליות, חשוב להציג נתון די מתעתע שממעטים לעסוק בו. בכל חודש מפרסמים ערוצי התקשורת את גובה השכר הממוצע במשק, המופק על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. לשכרם הממוצע של העובדים במשק נשחק. השכר הממוצע ירד ברבעון השלישי של השנה. רובנו מניחים שאנחנו קצת מעל או קצת מתחת לממוצע, אך האם השכר הממוצע במשק ב-2012 בסך 9,022 שקלים הוא השכר שאנו מסתכרים? השכר הממוצע יוצר תמונה מטעה של מערכת השכר בישראל. הוא לוקח בחשבון את גובה השכר של כלל העובדים, אלה שמסתכרים שכר מינימום, כמו עובדי קבלן, ואלו שמסתכרים מעליו. הממוצע מושפע כמובן גם ממשכורתיהם של מנהלי תאגידים במשק, שמרוויחים עשרות ואף מאות אלפי שקלים. תודות להם, הקו שמתאר את הממוצע עולה כלפי מעלה, מעל לראשם של כלל העובדים. על פי מרכז הדווה, שלושה רבעים מהשכירים מסתכרים למטה ממנו. מדד אחר שמייצג טוב יותר את השכר של מרבית השכירים הוא השכר החציוני. השכר החציוני הינו השכר של העובד או העובדת הנמצאים בדיוק באמצע סולם השכר. מחצית מהשכירים מסתכרים יותר מזה, מחצית פחות. השכר החציוני מבטא קו שהוא הכי קרוב לשכרם של רוב העובדים במשק. חשוב לציין כי השכר החציוני לשכיר נמוך באופן משמעותי מן השכר הממוצע, והוא מהווה רק כ-60% ממנו, ועומד על כ-5,600 שקלים. טוב הייתה עושה התקשורת לו הייתה מפרסמת בכל חודש את השכר החציוני לצד הממוצע. אז בפעם הבאה שתשמעו רק על השכר הממוצע במשק ושום דבר על השכר החציוני, דעו כי מוצגת לכם תמונה מטעה של מערכת השכר בישראל. האבטלה הגואה ויוקר המחיה דוחקים בפלסטינים רבים תושבי השטחים להתפשר על תנאי העסקתם. כך לדוגמה, במפעל לוי מתכת ועץ במעלה אדומים, מועסקים מזה שנים עובדים פלסטינים בתנאים לא חוקיים. מסע בשטחים בדון אי שקנוני, יעני לא פי חד אדנה, ולא פי בית הברעה, ולא פי בנסיה, ולא פי اي شيء قانوني مره طبعا لا بيجيب اواعي ولا ما ينفش في المصنع فيش اي شيء يعني قانوني وفي خطو وفي خطوره في ماي جنب الكهرباء وفي يعني اشياء يعني ما في يعني الدهان دهين بدهان في المصنع بدون كمامات بدون اي شيء وفوال ما شو كوي زي شمفال منوهال ادين بشيطات شيونو اوغوت بسنوات ال70 وال80 اتومرت سخر שהוא נע בין 85-90 שקל עובד חדש ל-150-160 שקל לעובד יותר ותיק. אין זכויות סוציאליות, אין תלוש שכר. העובדים החליטו להילחם על זכויותיהם ולהתאגד, דבר שהביא לפיטוריהם המיידיים של שישה מהם. כן, יום תלת בעד אל-פסח, אנחנו הגענו לשגול, 6 עמל לסובח, הכנו לוח הרוח ובדון אסאב. אנחנו מסע ומתן עם העובדים שלו כדי להגיע להסכמה, להתחיל מסע ומתן, בינתיים הוא מנסה להתחמק מהדבר הזה. הניסיונות שלנו להשיג תגובה מהמפעל לא צלחו במיוחד. אני לא קשור לזה, אני רק בייצור, אני מושך לכל מה שקורה עם המסורות והדברים האלה. אז מי כן מוסמך? לא יודע. תוכל לתת את הטלפון של המנהל שלך? בוקר טוב, חיים. הילל מהטלוויזיה החברתית, מה שלומך? לא שומע. שמי הילל מהטלוויזיה החברתית, מה שלומך? אני לא שומע. עכשיו אתה שומע אותי? לא, אתה לא נשמע טוב. ממשרד הכלכלה נמסר כי המשרד יבדוק את המידע שהוא עבר במסגרת סמכויותיו. כ-750,000 תושבים בגילי 65 ומעלה חיים בישראל, מרביתם עניים, הנאלצים לזנוח את טיפולי השיניים בשל עלויות הטיפול והשיקום הגבוהות.
על רקע הגזירות הכלכליות מונחת בימים אלו הצעת חוק חדשה שמטרתה להוסיף את טיפולי השיניים לסל הבריאות עבור אוכלוסייה זו. כתבה שהכין אילל אלוש. כאב השיניים, הכאב שמצליח להדיר שינה מעינינו ולרוקן את הכיס שלנו בגיל צעיר, הופך למצוקה של ממש בגיל הזהב. על פי הנתונים של הקואליציה לרפואת שיניים ציבורית, כ-60% מכלל הקשישים סובלים מהיעדר שיניים ומתקשים לאכול, לדבר ואף לחייך. איך זה להיות בלי שיניים? קשה מאוד. קשה, לא יכלתי לאכול. הייתי חולה, לא הייתי אוכלת. אז מה יכולת כן לאכול? אכלתי אורס, אכלתי שורבה. הייתי מתביישת, לא הייתי יוצאת. לא הייתי יוצאת, לא הייתי יוצאת. תפוח אחד לא הייתי יכולה לאכול. זה סיוט, כי אתה לא טועם את האוכל כמו שצריך, אתה לא נהנה אתה בתוך החברה מנסה להתחבות שלא יראו לך שאתה בלי שיניים. ואתה מרגיש חוץ מהעניין של האוכל והדיבור, יש עוד בעיות בגלל שאין שיניים? תראה, בלי שיניים, הבן אדם נראה יותר מוזנח. אבל מי שאין לו שיניים, זה אצל האדם זר, זה כאילו לא שווה. אנשים שלא מסוגלים מאיזושהי סיבה, בדרך כלל סיבות כספיות, לדאוג לעצמם להחלפת השיניים בשיניים תותבות, האיכות החיים שלהם מאוד נפגעת, כי הם ממש, כל מה שהם יכולים לאכול זה דייסות ומרק, שאין ספק שזה לא מסביע מספיק וזה לא מספק את אבות המזון ואת הוויטמינים שצריך. ואני אומר שוב, זה גם העניין הבריאותי וגם העניין החברתי שאסור לזלזל בו. טיפולי שיניים לא נכללים משום מה בסל הבריאות, אך המחלות שזלגות לשאר חלקי הגוף עקב אי הטיפול בשיניים דווקא כן. כך נוצר מצב שהמדינה מממנת את הטיפול בסימפטומים ולא בבעיה עצמה. ההשלכות של בריאות שיניים לקויה, במקרה הזה גם תזונה לקויה, בגלל שהשיניים לא טובות, יכולה להוביל לבעיות אחרות של חוסר בוויטמינים, חוסר במינרלים ובעיות נוספות, בעיקר כאלה שהם כבר חולים. בשנה שעברה, ניסה סגן שר הבריאות לשעבר, חבר הכנסת ליצמן, להכניס את טיפולי השיניים לקשישים לסל הבריאות. אך ההצעה נדחיתה על ידי ועדת השרים לענייני חקיקה. כיום, מנסה חבר הכנסת חיים כץ מהליכוד לקדם הצעת חוק דומה, ומאמין שהפעם החוק יעבור. אנחנו הולכים עכשיו לאוכלוסייה של 700 אלף זקנים, שנמצאים מעל גיל 65, וניתן להם ביטוחי שיניים או טיפולי שיניים משמרים. זה 160 מיליון, אז אנחנו נעלה את המס בריאות ב-5 מאיות. אם ליצמן לא הצליח, אז לא הצליח, ואני יכול להצליח, בלי שום קשר. במסגרת הגזירות הכלכליות, מתכוונת הממשלה להפר את התחייבותה להכיל את טיפולי השיניים לילדים בגילאי 12 עד 14. האם במציאות זו תוכל הכנסת להעניק לקבוצה נוספת בחברה טיפולי שיניים במסגרת הסל? אז להיות אופטימיים? הרי לקשישים בישראל אין לובי בכנסת וגם לא נציגות בגל המחאות החברתיות. אנחנו נמשיך לעקוב. ולפני סיום, פסטיבל אינתיפאדת האומנות הוא אירוע אומנותי, מחאתי, רב-תחומי, שהתקיים בסינמטק תל אביב השבוע, בימים חמישי ושישי. הפסטיבל ייוחד להפרת זכויות האדם בשטחים הכבושים ויוצגו בו סרטים, צילומי סטילס, מיצגים ומוזיקה. ביום חמישי התקיים ערב מחווה לצלמי בצלם, ולאחריו יוקרן הסרט האזרח נאווי. ביום שישי התקיים האירוע ויענונו של הוועד הציבורי נגד עינויים, על הקלות הבלתי נסבלת של העינויים בישראל. האירוע ישלב קטעי מוזיקה חיה, מיצגים ומחזים ועדויות של חיילים ושל קורבנות עינויים, ישראלים ופלסטינים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.